היה יום באמת שהחלטנו לבוא לישראל. זה היה סיפור. כי אחרי מלחמת ששת הימים, אחותי תפסה מכתבים של הדוד בברזיל. והתחלנו להתכתב איתו דרך ההורים גם, והוא רוצה שנלך לברזיל. אז הוא בצ'יק צ'אק סידר שמישהו מהקונסוליה בלבנון יבוא, יעזור לנו, הוצאנו לכולנו פספורט וטיקטס, הכל כדי לנסוע לברזיל. שבוע לפני אבא אומר, זהו, אין בית ספר, אין כלום, אנחנו יושבים בארוחה, אנחנו נוסעים בעוד 10 ימים. מכרנו הכל, כל הרהיטים, הכל. אחותי, בת 13, אומרת, אבא, שנייה. הולכת לחדר שלה, מביאה מחברת, היא מתחילה לקרוא שירים שהיא כתבה ולא ידענו, אף אחד לא ידע, על החיילים שלנו בישראל שנפלו, על הגיבורים שלנו ועל ישראל ועל היהודים, איזה חיים שצריכים להיות שם, ממש כל כך יפה. התחלנו לבכות כולנו. עכשיו, החבר שלי, היה לי חבר הרבה שנים בלבנון, לבנוני. אחותי היה לה גם חבר, אבל שעבר לישראל לא מזמן. אז אמרנו, אבא, אתה יודע, אנחנו לא רוצים לברזיל, אתה רוצה לחתן אותנו עם אנשים עשירים שם, בגלל שיש לך בנות, כי זה היה מקובל. אנחנו לא רוצים. אז הוא אומר, מה? הכל מוכן? אז הוא מתחיל לשאול, מי הגדולה, אחותי? לא, אני רוצה ישראל. אני רוצה ישראל, עובר. כולנו רוצים ישראל. הוא אומר, מה אני עושה פה? אז הוא אומר לי, המזכיר של הקהילה היהודית, אבא של חברה שלי, הוא היה עובד שם בכניסה למגן דוד, הבית כנסת, זה היה גם כניסה לבית ספר שלנו שלמדנו. כל יום היינו מדברים איתו, וכל הזמן הוא אומר, אנחנו היהודים רק ישראל. יבוא יום שכולנו צריכים, אז נכנס לנו את זה. והיינו מאוד פעילות, אני ואחותי, בקהילה. אז אבא אומר לי, את יודעת מה? אם ככה, הערב אנחנו הולכים לאלי, איך קראו לו? אליה. ברח לי השם. אבא של שלי לבית, ואנחנו נראה מה אפשר לעשות אם לבוא לישראל. הגענו אליו, והוא היה מאושר, הביתה. אני ואחותי והוא, ואבא. הוא אומר, זה כל מה שאני קיוויתי בשבילכם. הוא כל כך אהב אותנו, אני ושלה. אז הוא אומר, זהו. אחרי שבוע היינו באיסטנבול. הכל מכרנו, הכל לישראל, זהו. נקודה מעולה להתחיל איתה. אז סיפרת על אבא. מי זה אבא? אבא הוא דורות ממשפחת כהן, דורות בלבנון. אמא שלו היא מצידון. היא הייתה מורה לצרפתית בצידון, ואח שלה, רובן לוי, היה מנהל אליאנס בצידון. היא הייתה מאוד חכמה ומאוד... זה סבתא שלה. סבתא שלי. איך קראו לה? אז היא רחל לוי. ואימא שלי מטריפולי. אימא שלך מטריפולי? מטריפולי. עכשיו, אימא שלה היא גם בת כהן, שאחד גם מאוד מהמשפחה, ואבא שלה סרור. הם היו... איך קוראים לאמא?
רונה. רנה? רונה. רגע, ולאבא איך אמרת? אברהם. חי. אברהם חי. קראו לו חי שם. אברהם חי כהן. כן. אז והיא באה מטריפולי לביירות מתי? שהיא התחתנה עם אבא שלי. היא הייתה מאורסת, היא הייתה בת צעירה, בת 15 משהו, הם שם מאוד פחדו להשאיר אותה באזור. בטריפולי. בטריפולי, רצו לחתן אותה. היא התארסה לאיזה מוגרבי אחד, אח של הרופא שם, מביירות, מבוגר ממנה בהרבה. בין לבין אבא שלי הלך עם המשפחה לבקר. את המוגרבי הזה. את אימא שלי, המשפחה של אימא שלי, כי אימא שלה היא מהמשפחה של אבא שלי. והם ראו אחד את השני, אמרה לו, לא רוצה, לא אירוסים, לא כלום, רק אותו. וככה זה היה. לא אמרו לה כבר, אבל התארסת? לא, לא, זה לא היה. זה, אני באמת לא יודעת, אבל סיפור יפה. הם התחתנו ובאו, והייתה ביניהם אהבה גדולה? כן, אבא שלי נולד בבית, איפה שגרנו. אני לא יודעת, זה היה מושרש הכל. איך אומרים? להיות במשפחה והכל. אז הם לא חזרו יותר לטריפולי, הם נשארו בביירות? זהו, אני אף פעם לא הייתי בטריפולי, אבל אמא שלי שהיו בחירות כל כמה שנים, אז אמא שלי היו צריכים לקחת אותה לטריפולי לבחור. אז הייתה נוסעת מביירות לטריפולי? כן, ביום הבחירות. אבל אבא שלי היה לו פספורט איראני. הסיפור של הפספורט האיראני הוא שהרבה לבנונים קנו במלחמת העולם, אני לא יודעת אם זה הראשונה או השנייה, הם העדיפו לקנות ולא להיות לבנונים, כדי שאם קורה משהו בין המוסלמים והנוצרים, יעיפו אותם או יעשו להם משהו, אז הם אזרחי פרס. את נולדת באיזה שנה? 49. 49, ואת הגדולה? לא, אני השנייה. מתוך כמה? אנחנו 5 בנות ובן, 6. שהבן הוא הקטן? לא, הוא אחריי. ואם את צריכה להגיד, אנחנו יודעים שאתם ממשפחה של כהנים, איזה מקום הייתה למסורת אצלכם בבית? הייתה מסורת? זה היה. כל כל החגים, לחגוג אותם. אבל אם את משווה את זה להיום, הייתם דתיים נגיד, או שזה היה שונה? זה היה, תשמע, סבתא שלי הייתה גרה איתנו הרבה שנים, והיא הייתה מאוד דתייה. נגיד, כל הכלים של פסח זה היו למעלה, היו צריכים להחליף. ההורים שלי היו יוצאים עם חברים נוצרים, מוסלמים ויהודים, היו הולכים לציד. לציד. איפה? בלבנון זה היה ידוע, גם ציד, גם מרוץ סוסים וכל היציאות ומסעדות, אני יודעת. אז פעם אחת היא באה עם יונה או ציפור, יונה, שאוכלים אותה במסעדות הטובות, הביאה הביתה. עטוף הכל, שסבתא שלי לא תדע. כי לא נשחטה כמו ש... אסור. אז אני לא אשכח את הטעם, כמה היה טעים. אז זה דברים, זה המסורת שאסור להביא. לשים על כלים או משהו, אז אכלנו בין הניירות כמה היה טעים. בלי שסבתא תדע. כי שם היה, לא, חלבי ובשרי אני לא זוכרת כל כך, אולי, לא יודעת. איפה גדלתם, אבל איך קוראים לה... גדלתם באזור יהודי? כן, אנחנו רחוב אחד מהוואדי, הוואדי הוא של הלבנונים, אבל זה כולם יהודים שם. חוץ מזה יש נוצרים. היו שכנים שלנו, 2 קומות, שניהם נוצרים, והקשרים היו משגעים איתם, וכל מסביבנו לבנונים, יהודים. אז למדנו שם וחיינו שם, כל כך יפה היה.
אני לא זוכרת. היה זיכרון של מלחמת, שאני זוכרת, מלחמת אזרחים הראשונה, אני חושבת, לא יודעת אם זה 56 או 8, לא זוכרת. היו יריות, לא בשכונה שלנו, אבל היינו מפחדים לצאת מהבית, כי אמרו ברחובות מסביב, היו יריות ביניהם, המוסלמים והנוצרים. זה. חוץ מזה... אבל ביהודים נהגו בכבוד? אז לא היה כלום, כן, לא היה כלום. חברים שלך בילדות? זהו, היו לנו החברים הנוצרים. השכנה שלנו הייתה בת יחידה. היא נוצרייה, השניים לא היו להם ילדים. לא דאגו לכם ההורים שתהיו... זה סיפור אחר. אני רציתי אחרי שגמרנו את הבית ספר אליאנס, זה 12, כבר שלא זוכרת כמה, 8 או 10 שנים אני חושבת, אז קיבלה אחותי קודם מלגה ללכת לקולג' פרוטסטנט של הנוצרים. אבא אמר, את פה. אני לא מוכן. אבל היה לו המזל שבאותה שנה פתחו, הייתה מישהי שתרמה בית ספר אצלנו מאחורי הבית כנסת, כמו אקסטרני, כמו בגרות אקסטרנית ליהודים. ואז היא למדה בשנה הראשונה ואני שנה אחריה גם. אני רציתי להיות אחות. אבא אמר, בשום אופן. למה? שכנה ממול, עד עכשיו היא אחות, היא התחתנה עם נוצרי. שכנה מעלינו, למדה אחות, התחתנה גם עם נוצרי ארמני. הוא לא היה מוכן. והייתה לי בת דודה גם שהתחתנה עם... הוא חטף אותה. זה אלה שלא למדו, היא צעירה הייתה ולא למדו. הוא חטף אותה, פתאום באים לאבא שלי, אמא שלו, בוא תעזור לנו למצוא אותה, חטף אותה. זה מישל. לא עזר כלום. היא רצתה רק אותו ולחיות איתו. צחוק הגורל, הוא קנה לה דירה מול הבית כנסת. הוא גר שם, היא יהודייה, הוא נוצרי, הוא גר מול הבית כנסת הכי גדול שלנו. אבל החרימו אותה? זה הפך... לא, כולם קיבלו, כולם. כי אני אגיד לך למה, כי הילדים שלה יהודים. בסוף, כשהיא נסעה לארצות הברית וזה, אז הילדים שלה התחתנו עם... אחד רצה להתחתן עם נוצריה, אמרה לו, לא, מה זה? לך מותר ולי לא. אז זהו. כמה היה משמעותי בית הכנסת בילדות שלך מבחינת... כן, כי זה באמת האירועים של החגים, זה אחד הגדולים. תגידי את זה, לא ישמעו את השאלה שלי, אז תגידי בית הכנסת. בית הכנסת מגן אברהם, הוא היה הבית כנסת באמת. אני זוכרת כל החגים. היינו הולכים כמו שסופר כבר, מתלבשים. מי שרואה לא יודע מה סופר. מתלבשים כל כך יפה, שאמא הייתה מגיעה אז כל העיניים על מה שהיא לובשת ואיך היא נראית. למה כל אחד... הייתה אישה יפה? כן, מאוד. תגידי את זה, אמא הייתה אישה מאוד יפה, והייתה מתלבשת כל כך יפה. היו כמה נשים יפות בלבנון, והיו כל הנשים מחכות רק לראות איך הן מגיעות לבית כנסת. תתאר לעצמך, זה כמו חתונה. טיפ טופ, הסטייל הכי חדיש. וגם אנחנו, הבנות, הלכנו לקנות וצריכים להיות... אבל ביום יום אמא שלך הייתה עם כיסוי ראש? never, לא, אף פעם, לא, רגיל. אירופאים, לא. הייתה חנות בוטיק שקונה מצרפת, אז שהיא מגיעה לה הקולקציה החדשה, היא בדיוק חזרה, היא מתקשרת. הגיעו שמלות יפות, ושאנחנו, אני ואחותי גדלנו, היינו מחכות ללכת גם לחנות מסוימת, לקנות הכל ייבוא מצרפת, והתלבשנו תמיד מאוד יפה.
מה זה אבא היה. שלך עשה? במה הוא עשה? אבא עבד, הוא היה דקורטור פנימי, אינטריור דקור. כשאני הייתי ילדה, היו הרבה כווייתים עם כל הארמונות בלבנון, באים, מכירים אותו, אז מתקשרים, והוא הולך, נותן להם עמידות הכל, והוא הולך איתם, הוא היה לוקח אותם לחנויות של היהודים, לקנות את כל הבדים, אתה יודע, בדים יפים של וילונות ושל כיסויי מיטה, הכל של הארמון, והוא היה עושה. היה לו בנות שעובדות איתו בבית, אצלנו. הוא היה עובד. אז היה לו מין משרד כזה שלו... חדר גדול של תפירה, היו יושבות ותופרים וזה, והוא גוזר. כמה משמעותי היה מבחינתו העובדה שהוא היה כהן בשבתות או בתפילות, או שהוא לא היה הולך לבית הכנסת? לא, הוא הלך לבית כנסת כל הזמן. גם באמצע השבוע? מה שלי יותר זכור בסליחות. אני כבר לא זוכרת אם היה הולך כל יום או לא. אני כבר סנילית. אז סליחה, מה שמזכיר לי, בבוקר, ב4-5 בבוקר, היה אחד שהיה מסתובב בין הבתים והוא קורא להם לתפילות. אז הבן אדם הזה היה קורא, היי, אנחנו קומה שנייה, בין הבניינים, היי, סליחות. שירד לסליחות, הוא היה מעיר אותם. היה בא? והיה הולך, כן, היה הולך לסליחות. הוא היה מאוד, אני חושבת, היה הולך רוב השנה אולי בבוקר. בבוקר איזה חג את הכי זוכרת משמעותי אצלכם בילדות? זה של... דיברת על הכלים של פסח, של סבתא. אני חושבת, לא, בסליחות, בפסח זה היה מאוד יפה, עם כל המאכלים המיוחדים, עם המצה. אתה יודע, היינו קונים את המצה העגולה שמישהו היה עושה, מביא נשים לעשות את כמו הפיתה, לא, הלאפה, כמו הלאפה, היו עושים אותה. אני חושבת אחד מבני המשפחה שלי היה אחראי, ממשפחת כהן היה אחראי לעשות הפיתות, המצות, והיו מייבאים מצרפת את הקופסאות. אז היינו מרטיבים את המצה, לא היינו אוכלים אותה ככה, היינו מרטיבים אותה בבד ושמים כדי לאכול את הכל עם זה. אסור לנו היה לאכול כלום מחוץ לבית. זה... באופן כללי? באופן. היינו הולכים הרבה לבתי קולנוע ולטיול. היה אסור, היינו אוכלים, קונים את השקד הירוק, זו הייתה העונה עכשיו, השקד הירוק, קונים אותו ככה ענק, שטוף. המלח, לא נוגעים במלח שהוא נותן לנו, אוכלים אותו עם מלח, היינו שמים בשקית, בתיק, מלח משלנו לאכול. למה? כי אסור, המלח לא כשר משלו. הירוק ירוק, אבל המלח לא כשר. היו עושים את כל הפיצוחים בבית, האגוזים והבוטנים והשקדים, הכל היו מכינים קודם. לנו היה, והארוחת ליל הסדר, זה היה הכי יפה. למה? כי אנחנו שרים, ואנחנו שומעים מפה שרים, וזה שומע, אז הם שרים יותר חזק. עכשיו זה בערבית או בעברית? לא, בעברית. אנחנו שרנו בעברית. והבנתם? כן, בוודאי. אנחנו קראנו, אנחנו ידענו עברית טוב. אני ואחותי... כן, באליאנס. אני באתי לפה, הלכנו לאולפן, אני חושבת רק חודשיים. בבורוכוב, אני ואחותי, אחרי חודשיים, כי אבא לא מצא עבודה, והיו קצת בדיכאון אמא שלי, וזה היה מעבר קשה מאוד. תכף נגיע למעבר. אז... מה את זוכרת מיום כיפור, מראש השנה? אוי, יום כיפור היינו הולכים לבית כנסת כולם,
חצי, אני והילדים חצי יום, פחות אפילו. סבתא שלי הייתה נשארת כל היום בבית כנסת. ובצהריים כל החברים באים אלינו, מרפסת ענקית, שולחן של קלפים, שולחן סקראבל, אתה יודע מה זה? כולם צמים? כולם צמים. כולם צמים. עד גיל, אני חושבת 10 או משהו, היו צמים חצי יום. אבל כולם צמים. באמת השכנה הייתה במדליקה. את האש לפני שחוזרים מבית כנסת. אז אמא הייתה הולכת יותר מוקדם כדי להכין. כן, היו מכינים. ערב שבת אצלכם בבית, איך? אוי, זה היה ערב שבת כמו כל בית יהודי, עם קידוש, עם הכל. אצלנו זה היה מרק בשר. עד עכשיו אצלי זה מה שאוהב. עכשיו, מרק בשר זה עם תפוח אדמה וגזר וקישואים ובשר וחתיכת עצם, הוא מביא אותה ככה עם הראש מהאטליס, ואבא, כולנו היינו מחכים שהוא פותח את הפיתה, כי אצלנו היו שמים 4 פיתות לקידוש, לא חלות אף פעם. היו 4 פיתות, פיתה אחת על השנייה, והשנייה, 4 ככה. היה פותח את הפיתה, דופק מה שיש בעצם, ונותן לכל אחד חתיכה מהפיתה עם מלח. איך קוראים לזה מה שיש? טעם כזה קצת? הבפנים, איך קוראים לו? סחוס? כן. וואו, זה היה, זה דברים שמתרגלים אליהם. כל כך אהבנו עם הבשר. זה מה שאני זוכרת, ואמא הייתה בשלמית טובה. וסבתא שלך, מה את יכולה לספר על סבתא שלך? וואו, סבתא שלי היו קוראים לה, השכנים, איך אומרים לסנט? הקדושה. היא הייתה מאוד שקועה בדת ובספרים. עכשיו, מכל מיני, היא קראה את התנ"ך בעברית, היא כל הזמן יד שלה בספרים. והיא הייתה אסור להשאיר כוס בכיור. היא הייתה שוטפת, ישר, אסור. ממש, אסור. הייתה מאוד פיקנטית. כמה הייתה סבתא? אוי, מאוד, מאוד אהבנו אותה, מאוד. וכיבדנו נורא. עכשיו, היא קראה את הקוראן בערבית, קראה את הביבל החדשה בצרפתית, ואחד השכנים היה אחד קרוב לנשיא הראשון, קמיל שמעון, הוא היה בן דוד שלו, מנהל בנק גדול. היה לו, לא היו ילדים, אני חושבת כפול מהחדר הזה, ספרייה בבית. והיא הייתה היחידה שמותר לה לעלות, והיא קראה המון. הייתה, אז בבוקר, בלילה שהיינו... היא כן הייתה לבושה עם כיסוי ראש? לא. היא הייתה שמה רק בשביל הדלקת נר שבת. והדלקת נר שבת זה עם השמן, לא עם נרות. חנוכה? בחנוכה גם עם השמן. היה לנו משהו גדול כל כך, אבל שלא נשאר כלום. אני חושבת, ראיתי עכשיו שזה מסוריה עשו את זה, מנחושת, עם ציורים וזה. אז היא הייתה קוראת ביום, ובלילה שכולנו במיטות, היה חדר איתה פתוח, בדלת פתוחה, וכל הילדים ישנו. היא במיטה שלה, מספרת לנו הסיפור שלה, שהיא קראה, כל הסיפורים. למדנו המון ממנה. ואחר כך, שהולכים לישון, שמע ישראל. היא אומרת, סוגרים עיניים, היא אומרת כל משפט ואנחנו אחריה, כל לילה. עד עכשיו אני מלמדת את הנכדים שלי את זה. זה דברים באמת מסורת גם. מתי הלכת לתנועת נוער? הייתם בצופים, נכון? כן. שזה... לא זוכרת אם זה 13 או משהו כזה התחלנו.
ואז... שזה עם אוריינטציה ציונית או יהודית? לא, יהודית. לא, אני חושבת בצופים לא היה שום דבר קשור ליהדות. לא. ואז שאנחנו גדלנו, אז אנחנו היינו מדריכות של 80 ילדות קטנות אחרינו. שזה מתי התקיים הפעילות בשבתות? זה אני לא זוכרת כבר. ימי ראשון בטח? אולי ימי ראשון, לא זוכרת באמת. לא זוכרת. אני פוגשת את הבנות שהיו אצלי, הן זוכרות יותר טוב ממני. איך את מסבירה את הקשר הזה בין כל הבנות מביירות? אני אגיד לך מה, מי שהשקיע זה באמת אלה שיכלו. היו משפחות מאוד מכובדות שהיה להם ההון, והם באמת היו מוכנים ישר. מי שנתן את הבית ספר, מי שבנה את הבית כנסת, וכל המתחם, אז הם השקיעו המון בנו, בדור הבא. אז הכל הסתובב מסביב לפעילויות האלה, בין הבית ספר, בין הבית כנסת, בין הצופים. אני ואחותי גם היינו עם הרבה אחרות מדריכים ספורט. אז בשעת 0, פעמיים או 3 בשבוע, הילדים היו באים לעשות ספורט בחינם, לא שילמו, לא כלום. כולם היו מוכנים לתת מעצמם. אבל כל מה שאת אומרת וכל מה שאת אומרת, תמיד באיזשהו מקום הייתה ידיעה שלבנון אתם לא תישארו בלבנון. לא. זה לא היה? לא, לא היה. באמת, עד 6 הימים לא היה. עד 6 הימים לא היה. לנו זה היה במקרה. טוב, אני לא יכולה לספר כי זה יותר מדי אינטימי על איך הגענו, למה הגענו במיוחד. לא, אז שלא יהיה מוקלט. מה, זה סיפור כשאת לא רוצה שהוא יהיה... כן, לא רוצה. לא, אז תדלגי עליו. בסדר. אז באנו לישראל, היה קשה מאוד להורים. כי נתנו לנו דירה לא ברמת הנשיא, איפה הגעתם, סיפרת את הסיפור שהטלתם וטו על ברזיל. כן. ותוך שבוע הייתם פה? כן. אחרי שבוע, 8 ימים, כן. לאן הגעתם? הגענו לאיסטנבול. כן. זה גם סיפור בפני עצמו. הגענו לאיסטנבול, אני חושבת שהיינו המשפחה הראשונה. כמשפחה, מרצונה שבא ארצה. לפנינו היו ב-40 או 50 היו באות משפחות. דרך סוריה? דרך הגבול. כן, ראש הנקרה. ראש הנקרה, לא סוריה. היו באות וזה, אבל ככה מרצונם לא היו. הגענו לאיסטנבול, באה איתנו אחת נענוס, בחורה צעירה, בית מלון של עולם התחתון, משהו כזה, לא עולם התחתון, של משהו, טינופת. זה היה נורא. שמנו בגדים על הכריות ועל הסדינים, באיסטנבול. אבא אמר, דבר ראשון מחר בבוקר, אין, הולכים לקונסוליה לראות מה קורה. אני, אחותי ואבא הלכנו לקונסוליה. הגענו לשם, עכשיו אנחנו היינו כל כך מסתובבות כל הזמן בין המזכיר של הקהילה. אחותי אומרת, אוי, אתה היית אצל אליה. אז הוא לא חייך, הוא אומר, לא, אולי זה טעות, לא אני. ראתה לפי הטבעת שלו שהוא מהסוכנות או משהו. הוא היה בקונסול, אמרה לו, תקשיב. אני אמרתי, אני ירדתי עליהם, איך אתם נותנים לנו, מה אתה היית בלבנון, אתה ראית איך אנחנו חיים. אתם זלזול כזה דבר, להביא משפחה ולשים אותה במקום כזה, זה היה נורא.
כעסתי. אני צעקתי קצת. אמרתי, זהו, אני לא רוצה, יצאנו החוצה. אבא אומר, תרגעי. פתאום הקונסול השני, הסו קונסול, איך אומרים, לא מתחתיו, בא, אומר, את צודקת, מחר אנחנו באים ומחליפים לכם הכל. אז אבא אמר, כמה ימים אנחנו צריכים להיות פה, עוד יומיים, עזוב. למחרת הביאו לנו מישהו שטייל איתנו, הביא כסף, נתן לנו לקנות בגדים, וזהו, עברנו יומיים. אחר כך המשפחה אחרינו, וכל אלה קיבלו המלון השני, והמלון הזה סגרו אותו. עשיתי מהפך אז. והגעתם לכאן מתי בעצם? ב-68 ינואר, 68. לאן? לתל אביב יש לנו דודה, שהלכנו לגור אצלה, ואז אמרו לנו, יש דירה בקריית גיורא. הגענו לקריית גיורא. מה זה קריית גיורא? באור יהודה. היה איזה חבר כנסת למטה, בווילות למטה. הוא סידר שהלבנונים יעברו לשם. אז היינו אחת, ואחר כך באו עוד משפחות לשם. היינו בדיכאון. אני ואחותי היינו בבורוכוב, היינו הולכות. אבא שמו אותו לעבוד באיזה מפעל של הצבא, לא רחוק משם, אבל לא הלך. אז כשאני ואחותי למדנו חודשיים, אמרנו זהו. אבא אמר זהו, אנחנו צריכים כסף, תלכו לעבוד. אז דוד שלי לקח אותנו לבנק. לקח אותנו לבנק לאומי, שתינו. אז בנק לאומי אומרים, אני אקח את הגדולה, היותר מנוסה. אמר, בסדר. היא הלכה לשם, איך אומרים, head office. ניהלת המשרד? לא, זה הראשי, הנהלה ראשית בלווינסקי, לא זוכרת כבר, יהודה לוי. בבניין הגבוה שם שבנו, עברנו את הכביש, הלך לדיסקאונט איתי, נכנס לדיסקאונט, לקחו אותי על המקום. אז שנינו עבדנו בבנק. וזהו, ובבנק כבר עשינו קשר עם אנשים וזה, אז שמעתי שברמת הנשיא מתחילים שם. אז מצאנו להם דירה וקנינו משם. עברו, וזה היה אחרת. זה עם כל הלבנונים, ואוטובוס ישיר לתל אביב, אבא עבד במשביר, באלנבי. הסתדר. היה הסתדר. היה לו מעבר יותר טוב. כן, כן. ומתי נפגשת עם בעלך? הוא בא והיה עשה צבא, הוא חבר של רגע, תספר לנו מה שמו ומאיפה הוא? הוא מאנגליה. איך קוראים לו? האווד. הוא למד מהנדס אזרחי וגם כלכלה שם, בסקוטלנד. הוא בא לעשות עלייה. הוא לא אהב את החיים הרעפתנים באנגליה, אז הוא בא לפה, הוא עבד בסולל בונה, באיילון. הוא היה הראשון שם שעבדו באיילון, שהתחילו בארלוזורוף. אבל האמת שהוא היה בוודג'ס, זה היה not מכון, מוסד שהביאו סטודנטים מארצות, מאמריקה, מאנגליה וזה, אלה שיש להם אקדמאים ללמוד ולשכנע אותם לחיות פה. אז הוא היה בערד. אז אני הייתי באנגליה, ואימא שלו חיפשה עם מי לשלוח גרביים ודברים לצבא. אז בסוף לא שלחה, אבל אמרה לי, דיברתי איתו, מה עשית באנגליה? אחותי נשואה לחבר שלו הכי טוב. אז עברה אחרי שהתחתנה פה והיה לה 2 ילדים, גם נסעה עד עכשיו באנגליה. אז הלכתי, הכרתי אותו, הוא היה בצבא,
נוסע לעזה כל הזמן, כמה פעמים עם אמבוש, וחזר. ובאתם לכאן? מתי באתם לכאן? לא, אנחנו גרנו בערד, בערד איזה 2-3, זה ליד ווג'וס, הוא עבד בים המלח, ואז בעומר הרבה שנים, ילדתי את כולם שם. מעומר רצינו... כמה ילדים נולדו לכם? יש לי 4, 2 תאומים בנים ו2 בנות. אז מעומר, מה היה מעומר? רציתי לנסוע למקסיק. כי הבנים הגדולים לא רצו ללמוד. אמרתי שם זה מתאים, זה יותר כולם רק מסחרים שם. אז ניסע לשם, ובסוף הגעתי לקריית טבעון, לא לקריית, לעין הוד, יש לי חברים שם. ישנו שם בבוקר, הוא אומר לי, בואי, אני רוצה שתכירי איזה קבלן גדול פה בטבעון. הוא חמוד, אני מכיר אותו, עובד איתו, הוא רוצה שנגיד לו שלום. אמרתי, בסדר, הגענו לשם, חברים של אולגה. אז הוא אומר, מה, אתה נוסע לחו"ל? אתה יורד מהארץ? אין מצב, אני לא אתן לך. ממחר אתה בא לגור בטבעון. זה היה באיזה שנה? ב-95 אולי. 93, כן, אולי 93, משהו כזה. אתם פה 30 שנה. אז כן, אז הוא שלח את אשתו לחפש לי בית. בטבעון לא מצאתי, גרנו ברמת ישי, מצאה לנו בית גדול שם, והם אהבו פה, אבל הוא לא אהב עבודה אצלו. זה לא היה מעניין, הוא היה מנהל פרויקטים במפעלי ים המלח, עם פרויקטים ענקים ועבודה אחרת. תגידי, במבט לאחור, יש משהו שאת מתגעגעת אליו בביירות? אני אגיד לך מה, כל האווירה, כל הקשר גם עם הקהילה, היינו מאוד, המון חברות. שפה הוא נחתך לגמרי. שפה הוא לא נמשך. לא. אני היום יכולה להתקשר לאותם חברים שלי, וכאילו שאתמול עזבתי אותם, אבל אני לא רואה אותם הרבה. אז יש פה געגוע בעצם. כן. היינו בפריס איזה פעם, לפני 4 שנים. השכנה שלנו, הנוצרייה, קבענו לפגוש אותה שם. היא באה לבקר את הבת שלה בפריס, ועשו לי אז הפתעה האחים. ביום הולדת שלי בא ממקסיקו אח שלי, 2 אחיות מאנגליה, ו2 מפה. היינו זה, עשינו טיול אנגליה וצרפת, ופגשנו אותה, זה היה מדהים. מדהים. אז... טוב. לא, היו ימים יפים שם. היינו יוצאים המון מסעדות, והים, וואו.